מעשה מזה מגדרי לבקש בתחנוני מנדיב ים עבור יתום מסכן שנולד אחרי הרבה שנים של ציפייה להוריו המבוגרים והזקנים, ולדמוננו הרב אמא שלו מתה בדמי יומי אור, השאירה אותו ככה ללוי גויל. ברוך השם זכו העסקנים למצוא לו שידוך, וברוך השם עומד לקראת נישואיו, אבל המצב הוא שמלראש אין כויל, אין לו מאיפה להתחיל אפילו בשביל הדברים המינימליים, וביועידי במכיר ימיני שהמצב הכלכלי שלו קשה מאוד עד כדי פיקוח נפש, והחובה עלינו כולנו לעמוד למין יוסוים שזה אחראיס על כל כלל ישראל לדאוג לו כשאין לו מי שידאג לו, וכל אחד החובה עליו לתרום לכל הפוכס 400 כדי שיהיה עם מה לגשת לחתונה לכל הפחות בשביל ההוצאות יום החתונה, בגדים, קצת שכירות, הרי חייבים משהו לסדר אותו, אי אפשר להשאיר בן אדם ברחוב. ומי שיתרום ויסייע לדבר הזה, אני אפשר להבטיח לו כל ברס התירה ורוכניאס וגשניאס, נחת, גאות, כל אימן השם ישלש תיבו יותר מכל העניינים.